מושגים שבהם אנחנו מתעסקים, הוא יתוודע אליהם ככה קצת על קצה המזלג. לפני הכל אני רוצה להודות למארחים שלנו במקום היפה הזה, עירית דוידוביץ' שלא נמצאת פה, והיא מנהלת האשכול, ותודה לאריה שעומד שם למעלה בפתח, הוא אב הבית. מגיעות לו הרבה תודות על מאור הפנים והמון עזרה והמון המון רצון טוב, ממש תודה רבה. ותודה לרוז דייביס שהייתה יד ימינו של אריה בתלייה של התערוכה ועבדה מאוד קשה, וגם לדבורה. דבורה מירנדה שגם כן עזרה, תרמה מהטעם הטוב שלה בהרבה נכונות, אז תודה רבה. וכמובן התודה הגדולה ביותר מגיעה לכם היוצרים, כי בלעדיכם לא היינו נהנים פה מהתערוכה היפה הזו, וגם על הכיבוד הטעים, שעדיין נשאר שם משהו ראיתי, ובסוף הערב אפשר יהיה להמשיך להתכבד. ועכשיו, אני לא יודעת אם יש כאן מישהו שמוכן להגיד כמה מילים. זה אברהם דקל, שניסה דברים. ערב טוב לכם, שמי אברהם דקל, אני אחד מהציירים בתערוכה. חלק מהציורים שלי מוצגים כאן. אני מבקש להודות לכל אלה שטרחו למען הערב הזה, ולכל המוזמנים אשר הועילו לכבד אותנו בנוכחותם. אני רוצה לספר לכם במספר מילים ובקצרה על קורותיי בציור. ציור אינו תחביב שתמיד אהבתי, אך במשך כל חיי, עד שיצאתי בפנסיה מוקדמת, לא היה לי פנאי לממש בפועל תחביב זה. אני כבר 3 שנים לומד ומצייר. זו חוויה בלתי רגילה עבורי. בשנתיים הראשונות למדתי אצל הציירת אורנה לוי, שנמצאת כאן איתנו, והיא דחפה אותי לזה ועודדה אותי, ובשנה האחרונה עברתי ללמוד אצל האומנית מירי לוי. מירי לוי היא מורה מעוללת, אשר כל רגע במחיצתה בשיעורים היא מעשירה את הידע שלי ותורמת המון להתפתחות שלי בציור. זו תערוכה השנייה שלי, אשר בה מוצג חלק קטן מהציורים שלי שהיו בשנה הזו. בתערוכה הקודמת הייתה התפעלות רבה, וחלק מהעבודות שלי נמכרו. אני מקווה שתהנו מהיצירות שלנו, ושילכו לביקור בתערוכה הזו עוד חברים ומכרים שלכם. הציורים בתערוכה יהיו עד סוף ספטמבר, עד סוף השבוע הראשון של ספטמבר, והכניסה חופשית. תודה לכם. תודה לאברהם. ועוד רגע, בתמי בבקשה. לכל התלמידים, תודה למירי, תודה על עוד שנה של יצירה, תודה על ההשראה וההכוונה ליצירת חלום עשוי בד וצבע. תודה על היכולת למצוא את המילים הנכונות עבור כל אחד ואחת שגורמות לנו להבין שגם אנחנו יכולים. תודה שראית את הפוטנציאל והיכולת ולא לוותר על משיכת מכחול נוספת. ואולי מתי לעצור שיקרב אותנו למטרה, שאותה ראינו בדמיון. מקווים שגם עד כמונו נהנית ורואה את הפירות בתערוכה זו. תודה רבה רבה רבה. מה עוד צריך בחיים? הכל טוב. איזה כיף לי. טוב. מי נמצא פה? זו הפעם הראשונה שירים יד?
יש לא מעט, יופי. אני תמיד מציינת את האירוע של מסיבת סוף השנה, ואני בכל שנה אומרת את אותו משפט, שבעצם זה לא סוף, אלא זה איזושהי נקודת ציון בדרך, ואני יודעת שכל מי שמצייר הוא יודע שהוא נמצא באיזשהו מקום על הדרך הזאת. והדרך היא ארוכה, והיא מתפתלת, והיא מעניינת, וזה מסלול. בשבילי השנה הזאת עברה ממש ממש מהר, כאילו רק אתמול חגגנו את המסיבה של שנה שעברה, אבל איך בכל זאת אני יודעת שחלף פרק זמן, לא בעיה, אני מסתכלת על הציורים שבתערוכה ואני רואה, היה יבול יפה, הייתה כאן הרבה עבודה. אני בטוחה שגם אתם, כשאתם מסתכלים על העבודות האלה, אתם מרגישים שהושקעה כאן הרבה עבודה. ואנחנו בדרך כלל מייחסים ציור להנאה, כיף, תחביב, אבל בבסיס של כל הדברים האלה שהם נכונים, מושקעת הרבה מאוד עבודה, ומי שחושב שזה לא נכון, שירים יד, אף אחד לא חושב, הם צודקים. אני רוצה לדבר על המכנה המשותף של העבודות, אבל לפני כן אני אייחד כמה מילים לעבודה שנעשתה בתוך כל אחת מהקבוצות. בוגרי השנה הראשונה אתם עסקתם בעיקר בהנחת יסודות הרישום, כשהבסיס זה ההבנה שמה שצריך ללמוד זה לא לרשום נכון, אלא לראות נכון ולראות אחרת. ואני יכולה להעיד שקראו לכם דברים מאוד מעניינים, דברים שאני צפיתי בהם מהצד והתמודדתי, אפשר להגיד. בשליש האחרון של השנה התחלתם לגלות טפח מהשימוש בצבעים, ואני בטוחה שזה מושך אתכם לחשוף עוד ועוד סודות צבעוניים כאלה. בוגרי השנה השנייה אתם התחלתם לצייר בצבע, והתחלתם לגלות את החוקיות הבאמת מופלאה שבין הצבעים, שבקשר שבין הצבעים, ואני בטוחה שאתם רואים שעכשיו הצבתם באמת את הרגליים, את כפות הרגליים על הקצה של השביל, כאילו אתם כבר בתוך הדרך. ובקבוצות הוותיקות אנחנו העמקנו בנושא של הקשר שבין הציור כשפה ובין הביטוי האישי, וזה גם משפט שאני חוזרת עליו כל שנה, כי זה גם מסלול שהולכים בו ומעמיקים בו ומקבלים להשתפר בו. והפירוש של המשפט הזה זה באיזה אמצעים אומנותיים כל אחד בוחר כדי לבטא את עצמו בצורה שהכי מתאימה לו. וכאן אני עדה למאבקים ובאמת לתסכולים לא מעטים בדרך לביטוי שאותו אתם מחפשים. ואפשר לראות גם מהתערוכה, יש שני נושאים ממש בולטים שהם משותפים, ואפשר לראות אותם באמת, לא משנה אם מי שצייר את הציור הוא משנה ראשונה, שנייה, שלישית, חמישית או שישית. הבולט ביותר, אני בטוחה שהבחנתם שזה הצבע. אני התרשמתי, אני ידעתי שזה עומד להיות, כי אני מכירה את העבודות, אבל כשראיתי את התערוכה, אני ממש התרשמתי מהעוצמה הצבעונית הבלתי רגילה ברוב הציורים, וגם אלה שהם יותר עדינים, גם בהם יש איזה קשר מאוד רענן בין הצבעים, ואם לא הבחנתם בזה, אז תעשו אחר כך סיבוב ותסתכלו עוד פעם. הנושא השני הוא האיכות של הרישום בתוך הציורים, ואני מייחסת את שתי האיכויות האלה להעמקת ההתבוננות. לראות לא רק את מה שאנחנו מצפים לראות ויודעים, או כמו שאנחנו חושבים שזה צריך להיות, אלא לראות אחרת
ולראות באמת, ולראות בבהירות, ולראות עוד. ואני בטוחה שכל מי שעבר את התהליך של לימוד הרישום והציור, הוא ממש מזדהה עם הנקודה הזאת. אנחנו הרי יודעים שככל שאנחנו רואים יותר את מה שסביבנו, ואנחנו מודעים יותר ומתאמצים יותר לתת ביטוי לדבר שאותו אנחנו רואים, אנחנו בעצם מבטאים יותר את עצמנו, את האני הפנימי שלנו, את האני הרגשי, החווייתי, האסוציאטיבי והפסיכולוגי. וככה בעצם, אולי לא שמתם לב, שאמרתי איזה מין פרדוקס כזה, שלמרות שאתם רואים הרבה יותר פרטים, ואפשר היה לצפות, נניח שאם שני אנשים יציירו את אותו עץ עם המון המון פרטים, הם יציירו אותו דבר, כי הם רואים את אותו דבר. ובכל זאת, אתם לא מציירים ציורים זהים, אלא דווקא השוני הולך וגדל, וזה קסם, ממש קסם. ועל הפרדוקס הזה אני רוצה להתעכב טיפה. אני אציג עכשיו בפני האורחים את השיטה שעוזרת לכם לראות בעיניים רעננות את המציאות, וגם להרחיב אותה ולהיות יותר יצירתיים. אני אתן לכם פה הדגמה קצרה, כמעט שיעור, אבל לא ממש. אנחנו נדבר על היכולות של צד ימין של המוח. כשאני מלמדת לרשום, אני מרגישה שיש לי עוזרים, או שיש לי את מי לרתום לעזרתי, ממש ענקים בעלי עוצמה בלתי רגילה. והענקים האלה הם המוחות שלכם, צד ימין של המוח שלכם. אנחנו תכף נראה מה כל כך מיוחד, מה הגליק הגדול בצד ימין של המוח. אוקיי. המוח שלנו הוא מחולק לשתי אונות, צד ימין וצד שמאל. אני בחרתי בתמונה ברישום הזה של פול קליי, שנקרא זקן מחשב חשבונות, כדי לייצג את צד שמאל של המוח. צד שמאל של המוח, כמו שהזקן הזה משדר, מאוד מאוד מסודר ופדנט, יש לו כל מיני תכונות שתכף נעמוד עליהן ונראה מי הוא בדיוק הזקן הזה, שאנחנו נקרא לו מר שמאל. אוקיי, אז מר שמאל הוא שולט בכל הידע שנחשפתם אליו במהלך כל חייכם. תארו לכם איזו עוצמה יש לו. בידיו הוא מופקד, על כל אוצר המילים ועל כל ההגדרות המילוליות שלו. שלכם, לא שלו, שלכם. אני אדבר בגוף ראשון, זה יהיה יותר קל ואני לא אתבלבל. אני מארגן, אני מסדר, מקטלג, הכל בתבניות. ולכן אתם גם מבינים למה בחרתי בציור הזה שהוא כולו שורות שורות. חוץ מזה, בואו נרחיב טיפה. חוץ מזה, הוא מסיק מסקנות, הזקן הזה, מעובדות. זאת אומרת שאם הוא היה מדען, למשל, הוא היה רוצה לעשות איזושהי עבודה, הוא היה אוסף המון עובדות, ובסוף הוא היה מוציא מזה איזושהי מסקנה. מה עוד מאפיין אותו? שהוא השולט הכי מהיר, הייתי יכולה לכתוב פה במערב הפרוע. ברגע שאנחנו זקוקים לאיזושהי אינפורמציה, היא מיד קופצת והיא זמינה. ובקיצור, אני המלך, אין עליי, כן? בעצם כל מה שנחוץ לנו לחיים הוא נמצא פה.
אני רוצה רק להתעכב טיפה על הסעיף של התבניות. מה זה נקרא תבנית? למשל, אנחנו נוסעים ברכב בדרך, נוסעים במכונית, ורואים מולנו איזושהי צורה מלבנית נעה לעברנו. צד שמאל הזה, מר שמאל, הוא מיד אומר, זאת מכונית, צריך להיזהר. זאת אומרת, יש לו בתודעה, יש את התבנית הזאת שזאת מכונית, או משהו מתפתל על הכביש, זה נחש. יש לו מיד את המילה הנכונה ואת הצורה המתאימה, והוא מיד בשבריר השנייה, השולף הכי מהיר, הוא מיד מזהה. עכשיו, בואו נראה מה קורה בצד ימין. זאת גברת ימין, מישהו מכיר את הציור הזה? זה ציור שלי. ותכף נראה למה בחרתי בה. אוקיי, אז מי זאת גברת ימין שמייצגת את צד ימין של המוח? קודם כל, השמש מאירה את המרחב חסר הגבולות והעצום שלי. אם ההוא מסודר בשורות ותבניות, הכל פתוח. במרחב אין מילים, אין זמן, אין ידע קודם. מה זה אין מילים? אנחנו פשוט יודעים שאנחנו אוהבים מישהו, לא צריך להגיד לו את זה בהרבה מילים. אנחנו מרגישים שהשקיעה גורמת לנו עוד רגע לבכות מרוב הנאה. לא צריך להגיד במילים, מודעות ללא מילים. וגם לא יודעת שום דבר, תראה מכונית, היא לא יודעת שזאת מכונית. כל דבר הוא חדש עבורה, הכל חדש. אני רואה דברים כמו שהם, כרגע. זאת אומרת, שאם אני אצייר עיגול עם קרניים, צד שמאל יגיד לי זאת שמש, כי יש לו תבנית. עבור צד ימין זאת תהיה צורה שיוצאים ממנה כאלה, אחד ארוך, אחד קצר, אחד אולי מתפתל. אני רואה איך הדברים מתייחסים לדברים אחרים, איפה זה נמצא ביחס לזה, איפה אתם ביחס אליי, ואיך הכל ביחד יוצר את השלם. אני משערת השערות ברורות ואז נוכיחה אותן. זאת אומרת, מדען יאמר, אני משער שכדור הארץ הוא עגול. אין לו עדיין הוכחות להוכיח את זה. הוא שיער השערה ואז הוא יאסוף עובדות כדי להוכיח. הוא משער, אולי הוא מדמיין. אני עושה קצת בתובנה. ארכימדס שהתיישב באמבטיה, כשהמים גאו, הוא הסיק מזה את אחד החוקים הפיזיקליים שאנחנו עד היום משתמשים בהם. אני רואה את הפרטים הקטנים וגם את התמונה הגדולה. אבל מה, באלפי השנים האחרונות קצת דיכאו אותי. הבעיה עם הגברת הזאת, שיש לה תכונות ממש מופלאות, שכל מה שהיא חובה, היא צריכה בשבילו המון זמן. תתארו לכם, עם כל המפגש שלי עם המיקרופון הזה, אם צד שמאל לא היה אומר לי מה זה, לא הייתי יודעת מה לעשות איתו. הייתי מסתכלת על הצורה שלו, על הצבע שלו, ולא הייתי יודעת מה לעשות איתו. כל דבר הוא חדש. ובעצם כדי שהתפקוד שלנו כבני אדם יהיה מושלם, אנחנו צריכים שיתוף פעולה של שני הצדדים האלה. ואז מה יצא כשיש שיתוף פעולה? זה מה שיצא. אנחנו צריכים ששני הצדדים של המוח יעבדו ממש באופן מתואם והכי טוב ביחד. וצד ימין של המוח, בגלל שהוא איטי כל כך, הוא מדוכא. ואנחנו רוצים להרים אותו, כי הוא הצד היצירתי. הוא הצד שהאומנים חייבים להשתמש בו כדי לראות את כל הפרטים ולצרף לזה גם את הנשמה שלהם. כדי לא לצייר ציורים שהם כמו צילום. זה בא מצד שמאל של המוח. אנחנו רוצים לראות הכל ולהרגיש הכל בצורה הכי גולמית שאפשר. יש כאן עוד תמונה שפשוט לא יכולתי לוותר עליה.
זהו, ועכשיו אתם קצת התוודעתם למה אנחנו עושים בשיעורים ועל מה מבוססים הלימודים שלנו. אני רוצה לברך אתכם היום, האומנים, שתאפשרו לצד ימין של המוח שלכם להתרחב ולהתמלא באור של חדשנות ושל יצירתיות, עד ששני חלקי המוח יעבדו בצורה הטובה ביותר ביחד, כדי שהיצירה שלכם תוכל להמריא. עכשיו, לפני שנסיים, יש לי כמה הודעות, ואחר כך אני מזמינה אתכם שוב קצת להסתובב בתערוכה, לראות מי המריא לאן, מה קרה לצבעים, תסתכלו בעיניים רעננות על התערוכה, ותתכבדו בעוד כוס קפה, ראיתי שנשאר שם הרבה כיבוד. אז ככה, התערוכה תהיה פתוחה פה עוד 10 ימים, ואפשר יהיה להביא אורחים ולבוא להתענג שוב. אחר כך המקום ייסגר לחודש ויפתח שוב ב-15 באוגוסט. ואז התערוכה תהיה תלויה עוד 3 שבועות עד סוף השבוע הראשון של ספטמבר. אני אשלח לכם את כל זה במייל. הודעה שנייה היא על קורסי הקיץ. אני הכנתי פלייר לשים כאן בחוץ ושכחתי אותו בבית. אז אני רק אזכיר למי רוצה להירשם ולא נרשם, או שאולי מישהו מהאורחים. ביום ראשון יש לנו רישום מודל בבוקר, מאוד מוזמנים, תהיה רקדנית פלמנקו, שחלק מהאנשים מכירים אותה, וזה ממש חוויה לצייר אותה. ביום שני בבוקר ובערב זה מבוא למתחילים. גם סדנה חווייתית, מהנה ונותנת טעימה מעולם הציור. וביום שלישי בניית קומפוזיציה צבעונית בכל מיני טכניקות צבע. ואולי יצא לפועל גם ציור בטבע. זהו, ואני מודה לכם על ההקשבה, ומוזמנים להתכבד בחוץ. תותיך. תותיך זה לא? אריה שומע?